זה צחי, איש עם תחביבים רבים כמו אכילת בננות או רביצה בג'ונגל ותכשיטים של היפיות מתבגרות. האיש המושלם למשפיעים מבפנים. אז מה שלומך צחי? וואלה, טוב. תגיד, אתה רוצה להשפיע למען בעלי חיים? ברור. אז למה אתה לא מתפקד למשפיעים מבפנים? אני בפוליטיקה, לא כל כך. אך, כולם אומרים אותו דבר. שים לב, ההחלטות הכי חשובות עבור בעלי חיים נקבעות כאן, בכנסת ישראל. וכאשר אתה מתפקד, אתה בעצם גורם לכך שהמקום מתמלא בחברי כנסת שפועלים למען בעלי חיים. רגע, אני יכול להחליט את זה? אהה. אוקיי, אני רוצה את הכוח הזה. זה היה קל. הדר, תמשיכי מפה. How are you doing? היי. תוציא את הטלפון שלך. מעולה. ועכשיו תתפקד. נראה לי שהתפקדתי. תודה רבה, אנחנו נמשיך מפה. שימו לב, שימו לב. כל המוצרים הצמחיים מסובסדים, ועל כן בחצי מחיר. בנוסף, הפסקנו למכור בשר טרי עקב ביטול המשלוחים החיים. תוכלו לקנות במקום בשר מעובד, אך חשוב לציין שהוא מסומן כמסרטן ודאי, וכנראה, תמותו. אתם גם מוזמנים להיכנס לאתר של משפיעים מבפנים ולהתפקד למפלגה אותה אתם רוצים. הכוח שלנו הוא לא כבודדים, אלא כמאוחדים. אז הצטרפו למשפיעים מבפנים, ובואו נקים את מערך ההתפקדות הגדול ביותר שהיה אי פעם. ולאלה שכבר פקודים, כל הכבוד!